היום זה משלוח מנות. אז משלוח מנות זה מצווה קיומית, שחייבים לעשות את זה. לפחות לבן אדם אחד שיהיה כהוגן. עכשיו, שולחים היום 20,000 משלוחי מנות, תעשה מה שאתה רוצה. משלוח מנות אחד, תשתדל שזה יהיה כפי כל דקדוקי ההלכה. זה מצווה חביבה, פעם בשנה, שיש לך חובה לשלוח מנות איש לרעהו. איך עושים את זה בכל דקדוקי המצווה? אז תשמעו, אני אגיד לכם איך עושים את זה. דבר ראשון, שזה יהיה אוכל שראוי לאכילה מיידית. דבר שני, עדיף שזה יהיה תבשיל. דבר שלישי, שזה יהיה מהמובחר והעידית שבביתך. לא איזה משהו ככה, מהמובחר והעידית. היום יש לנו בעיה, אם אתה תשלח לשלח השכן שלך, נגיד, יש לך בבית, אשתך עשתה בשר בקר, לאילו לאילו. אחרי זה עשתה תוספת של תפוחי אדמה, אורז, או קבב, שישלי, לאילו לאילו. אם תשלח את זה לשכן שלך, אז השכן לא יצא לה, אולי להעליב אותך. אבל אחרי שתצא מהבית, הוא ישלח את זה. ישלח את זה בפח. או שישלח את זה, מישהו אחר אני לא יודע, אבל זה תפשיט. ליד אליהם. הוא ישים את זה בפח. אני צריך לאכול מה שאשתו בשלב הבית. אשתי מבשלת גם כן מצוין, והיא אוכלת. אבל גם הכשר, לא כל אחד אוכל הכשר. הכשר, מצוין. יש בעיה גם עם הכשר. מכלים. ספרדי, יש לך אשכנזי, אשכנזי ספרדי, מה זה? חלק. זה לא חלק בית יוסף. זה לא מחפוץ, זה לא זה, כן, יפה מאוד, אמרת נכון. אז מה עושים? אז חייבים לקיים את ההלכה הזאת, איש לרעהו, הבן שלך גם נקרא רעהו. ואח שלך גם... אוהב את הבשר הזה. קודם כל הוא יאכל את זה. צריך לאכול את זה. אם אפשר למצוא שכן שהוא סומך עליך, אז ודאי שזה עדיף. אולי אפשר למצוא, תנסה. אבל אם יש שכן, יש כאלה אנשים מסכנים, רחמנא ליצלן, שהאישה שלי לא מבשלת תבשילים טובים, אמא שלי לא מבשלת בכלל. אז תנסה, אולי יש לך כזה אחד. תגיד לו מראש, תשמע, אני מביא לך למחר, אני מביא לך לסעודת פורים, עליי זה המנה העיקרית, זה עליי. המנה העיקרית עליי, אז תגיד לי, אשתך שלא תעשה דגים. אני עושה לך דגים. דגים זה פחות שאלות. דגים לא צריך איזה הכשר גדול. כן? בשר בקר, לא? דגים, דגים לא צריך הכשר גדול. אם אני שולח כל השנה למישהו אוכל, כל שבת. מצוין. לא, אבל אני שולח גם בפורים, אז זה בעצם לא שולח. לא, אז תוסיף משהו לכבוד פורים, אבל זה גם משלח. זה שאתה שולח כל השנה, זה לא מוריד מהמצווה של פורים. ודאי שלא. רצוי שתוסיף משהו כדי שיהיה יותר ניכר. אחרי זה מנה אחת. מנה שנייה, אתה יכול לשלוח בקבוק יין. בקבוק יין טוב, משובח, שהוא ישתה מזה בפורים. לא יין זול, פר ירושלים, שעולה 20 שקל. אני לא יודע בכלל שם פר ירושלים. בקבוק יין טוב, של אור הגנוז, 130, 150 שקל. אם אתה רוצה לעשות, אני אומר שוב, אפשר לצאת את החובה עם המתקים. קצת ופלים, ביסקוויטים, פסק זמן, בומבוניירה, ובומבוניירה שכבר רכה בחמישה שנים בפורים, כאלה קפצות שאף אחד לא מצטער, זה שולחים יד הלאה. אתה רוצה, אתה יכול לצאת חובה, מעיקר הדין אולי. אבל אני מדבר על מצווה מהודרת, שזה לכל הדעות. תבוא שתייה קלה, תאים. זה שוב, זה גם טוב שתייה קלה, אבל זה כבר דבר שזה ככה... לא מכובד. לא, זהו, צריך שמהמבחר, מהמובחר והעידית שבביתך. כך כתוב במאירי. ויסקי, מצוין, ויסקי זה עוד יותר טוב. זה מדי יקר, לא רציתי, לא יעשת להגיד ויסקי. זה כבר היה של הרבה. זה מדי יקר. אבל על כל פנים, זה תעשה לבן אדם אחד. יכול להיות שיש לך אח שאתה יכול לעשות את זה, גיס, אחות, ואם אתה לא מוצא, אז עם הבן שלך. הבן שלך בא אליך לפורים, תיקח צלחת, תמלא אותו, אבל הבן שלך, יש בזה בעיה מסוימת. זה מה שאמרת, שבלאו אחרי אני מחויב לתת לו. זה לא כמו שאחת שאתה נותן לו כל השנה, אתה לא מחויב. זה נעשה כאילו חוב, אבל אתה לא מחויב. הבן שלך בא אליך לשבת, אתה לא תן לו לאכול. הוא יקרא למשטרה, יכול להיות. היום הבנים יכולים לקרוא למשטרה. זהו. אז זה כבר יותר בעיה, אבל אם אין לך מישהו אחר, לפחות זה, אז תוסיף משהו. תוסיף משהו שאתה לא חייב לתת לו, שלא עושים כל השנה. החתן הוא יכול. מה? אותו סיפור. החתן זה גם אותו דבר. אם יבוא לך ולא תן לו לאכול, אז הוא יותר לא יבוא אליך. אתה לא תראה אותו יותר. הוא יבוא לגור בשפת, ביי ביי. תראה אותו, אולי הוא הזמין אותך לחתונות של הבנים שלו, אולי. זה חייבים לתת, אין ברירה. אבל מדבר על דבר שאתה לא חייב לתת, שזה לא חובה. משלוח מנות זה לא דבר של חובה. על כל פנים, זה המצווה, וזה ההידור של המצווה. מכאן ואילך, תעשו עם משלוח מנות מה שאתם רוצים. יש כאלה שהיו מהדרים לא לאכול ולשתות לפני שהם קיימים משלוח מנות. אבל יש כאלה שאומרו להפך, שצריך שזה יהיה בתוך הסעודה. אבל זה צריך שזה יהיה בו ביום, שיאכלו את זה בו ביום, שיגיע השני בו ביום. ושהוא יאכל את זה בו ביום, שלא יאכל את זה הלאה, שהוא יאכל את זה.
משלוח מנות איש לרעהו, יש מחלוקת מה נותנים קודם. זה גם דברים שלא, יש כאלה מעדיפים לבנים, משלוח מנות, אז זה לא דבר שצריכים לדבר על זה, מה שתעשה זה יהיה טוב.